ואנחנו עוסקים בדיבורים של מצווה, מביא כאן הפלא יועץ כל מיני דיבורים, שכל דיבור כזה זה מצווה. בכלל דיבורים של מצווה, לבשר בשורות טובות, אם אתה יכול לגרום נחת רוח למישהו ולבשר לו בשורות טובות, אז אתה עושה בזה מצווה, כי אתה גורם לו נחת רוח. ולהודיע את תוצאת הנזק, אם אתה יכול למנוע ממישהו נזק על ידי זה שאתה מודיע לו שמקום פלוני אתה יכול להינזק, שלא ילך למקום הזה, אז האמירה הזאת זה גם כן מצווה. לנוד ולנחם למי ששרוי בצער, זה גם כמצווה. לבוא לנחם אבלים, זה מצווה גדולה, צריך לבוא לנחם אבלים. אז כל הדיבורים מהסוג הזה זה מצווה. לפעמים אנשים באים לנחום אבלים ולא פותחים את הפה. נכון, יש מצווה להגיד איזה מילה טובה של ניחום. לפעמים אני בא למקומות, אז יש כאלה אנשים אומרים ככה, לא יודע למה אומרים את זה, אומרים, אין נחמה, אין נחמה, אין נחמה. יש נחמה, למה אתה בא לנחם? ואתה אומר, אין נחמה? ודאי שיש נחמה, בשביל מה אתה בא לנחם? לכן, אומר, צריך לנחם. עם כל הצער וכל הכאב וכל הדברים האלה, להגיד, יש נחמה. לנחם כמו שצריך. אז זה גם כן דיבורים של מצווה. לשמח חתן וכלה, זה מצווה, מה אתם אומרים? איך עושים את זה? איך עושים לשמח חתן וכלה? איך? קודם כל, באים לחתונה. ב', מה עושים? מברכים את החתן והכלה. תני להם ברכה, אני מברך אתכם. תהיו מאושרים. תזכו לילדים, תגדלו אותה לתורה לחופה למעשים טובים, איזה חתונה, לא ראיתי חתונה כל כך שמחה כמו החתונה שלכם, כל מיני מילים טובות, אם אפשר את הדברים האלה להעיר את נשמתם, למה לא של החתן והכלה? ולא כמו שיש כאלה לצערי הרב שבאים לחופה, באים, קודם כל מתעניינים מה יש באוכל. דבר ראשון, אחרי שהם אוכלים כבר, מה קורה? ביקורת. מתלוננים, פרשת שבוע, זה מתלוננים. איזה חתיכת טוב ראית? רבע עוף, מה נתנו לנו שם? זה, הוא, היי. כל הדברים הלא טובים. איזה תזמורת, רועשת. אי אפשר לדבר. לא נתנו, כל מיני ביקורת. ותקחו את זה בחשבון, שכל זה שומעים חתם והכלה, שאלו אותי איך, יש להם אוזניות כאלה, הם שומעים. אתה בא לשמח חתם וכלה, אז לא משנה אם טעם האוכל היה טעים או לא טעים. אלא מה צריך להגיד? כמה היה טעים, כל זה. גרול להם שמחה, נכון או לא? חתונה הבאה, כולם ניגשים, אומרים, למרות שלא היה איפה לשבת ואיפה לאכול, היה כל כך שמח, היה כל כך טוב. זה מה שהוא אומר, שמח חתן וכלה זה לא רק לרקוד בחופה, זה גם להגיד מילה טובה, להעיר את נשמתם, לעודד אותם, לחזק אותם. לפייס את העניים ואת החולים. אדם מבקש צדקה או משהו, תגיד לו גם מילה טובה, זה לא משהו גם נותן לו את הפרוטה. זה גם איזו מילה טובה, איזו ברכה או משהו, כל זה למצווה יחשב. ככה מסביר כאן הפלא יועץ. אני רואה כאן, שמתם לב שיש שריפה בחוץ. מרוב שיש התורה, אז לא מרגישים, בעזרת השם יחבו את השריפה. אמרתי בשיעור, אני הייתי בדיוק בקרבת המקום, אז ראיתי את כוחות הצלה הגדולים נזעקים למקום. מכבי אש, משטרות, אמבולנסים, מטוסים אפילו בשמיים.
כל זה, הכל זה המחרים. בתור חשבתי בליבי, תראו איזה חסד, איזה טוב, השריפה הזאת, כמה שהיא מזיקה, בכל זאת, היא מגלה כוחות כאלה, כל כך רצון לעזור, לחבות, מסירות נפש, יכול להיות שגם אפילו סיכון שהכבאים, היום קוראים להם לוחמי האש, לוחמי האש נכנסו למקומות סיכנו את חיים. אז ככה חשבתי בליבי על זה. והאמת היא שככה צריך לחשוב על כל דבר. כל דבר, גם שנראה לנו דבר כל כך מורכב כמו שריפה, לדעת שזה אתגר גדול לכל אותם אלה שמוסרים את נפשם, מסכנים את עצמם למען שהשריפה לא תתפשט ולא חס ושלום ינזק משהו, או אדם ינזק או משהו כזה. זה מבט של ארץ ישראל. בארץ ישראל הכל נראה, צריך לחפש את הטוב בכל דבר, גם בשריפות את הטוב, למרות שזה שריפה.